יהלום, הזכות שהיא מתנדבת כמנכ"לית בעמותת חוסן קהילתי אופקים, וגם שוקי יוסף, תושב אופקים שביתו שופץ. ממש עם ישראל היפה, יוזמה מרגשת של למעלה מ-100 מתנדבים ששיפצו בתים שנהרסו בשביל העשירי. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. מאופקים. מאופקים, איזה כיף. אז יהלום, אולי קודם תספרי לנו קצת על המיזם, ותכף נדבר עם יוסף. בסדר. אני בהנהגה של הרבעון הרביעי, וכמו שאמרתם, מנכ"לית של עמותה שקוראים לה חוסן קהילתי אופקים. העמותה מחזקת בעיקר את החוסן הקהילתי, נותנת תחושת שייכות. והרבעון הרביעי זו תנועת המונים, יש בערך 130 אלף אנשים מישראל בכלל, שמנסה לייצר, לחזק את הלכידות החברתית, לייצר את הבייס הישראלי מכל המגוון, ועובדה שאנחנו גם מאופקים חלק מזה. ואני רוצה להגיד שהתנועה הזו בעצם מדברת על שפה חדשה, שפה שמחברת ומלכדת, שהיא שונה מהפוליטיקה של הכנעה שמקטינה את האחר, אלא ההפך. זו שבעצם רוצה לומר, אנחנו עם אחד עם מדינה אחת, ורוצים ליצור שפה שיש בה תקווה. הרעיון היה מעגל שני, כי המעגל הראשון של שיפוץ הבתים היה עם תנועת קיים. המעגל הראשון של הבתים שנפגעו ב-7 באוקטובר, זה הארגון להתנגדות באנטישמיות, ויחד עם הרבעון הרביעי זה היה מעגל שני ושלישי. זה אנשים שהם בעצם רשימות שקיבלנו מהרווחה, ואנשים שהיו עדיין בפריז, רצו לצבוע את הבית בפסח, לנקות את הגינות, אבל הם עדיין חיים את הטראומה. נכון שמי שבא לאוקטובר עברו 9 חודשים, אבל זה נוכח, זה נוכח ברור. בתוך הלב של האנשים. בוודאי, בלב של כולם. והגעה של 127 אנשים, בני נוער, חיילים, מכינות, מתנדבים מהרבעון, לאופקים, היה לא כדי להגיד בואו ונעזור לאנשים המסכנים, ההפך. בואו ביחד ניקח אחריות על המדינה וניכנס לתוך הנפשות של האנשים. כי זה מתחיל עם שיח, מתחיל עם הדדיות, מתחיל עם שיחה אישית, עם היכרות, עם זה שהאנשים הם במרכז, לא השיפוץ עצמו. וזה הצליח, אני חושבת, בזכות באמת הלב הפתוח של עם ישראל. מדהים. אז שוקי, כן, תספר לנו. אתה, מה, איך זה נראה מהצד שלך? בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב לעדן ועודד. בוקר טוב. נכון, נעים מאוד. כן. אז ספר לנו, איך זה הגיע אליך, כל הסיפור הזה? איך הגיע? אני אדם מוכר, וזה שאני מוכר, זה לא אומר שדווקא אליי צריך להגיע. נכון. כן, זה בשביעי לעשירי מה שקרה, זה לא מאחל את זה לאף אחד. נכון. לאף אחד, ותודה לאל שאנחנו בחיים, וזה קרה פה, כל הטרור פה קרה, אני מכיר את רחל, את האנשים באופקים, גם מחוץ לאופקים, זה מילדות. כי כן. אבא שלי היה סמל של אופקים. כן. והוא היסטוריה, היה לו מאפייה של פיתות, עבודת יד. אין אחד שלא מכיר אותו, אני לא רוצה להרחיב בדיבור, כי אני אדם, באתי עם משפחה מאוד צנועה. אז מה שקרה פה, העיקר זה לא השיפוץ, העיקר הלב הרחב. ברור. שבאו אלינו והסתכלו עלינו ובאו להזדהות איתנו. אבל ספר מה קרה לבית שלך לפני שהם באו, איך הוא נראה? הבית שלי קיבל שני יריות הוא קיבל. אבל גם יריה אחת זה מסוכן. אבל תודה לאל שאני הייתי עוד עם אנשים במקלט, והצלחתי להציל את השמונה אנשים במקלט. ומה קרה לבית פיזית? המחבל רצה לבוא ל... הבית פיזית לא קרה לו אסון. מה שקרה זה ניפוץ של החלון מהעירייה, כן. של השירותים, כן. ובמקלחת זה קרמיקה התנפצה, הקרמיקה שלמעלה. כן. ובזכות יהלומה
את האמת שלא סתם קראו לה יעלומה, ולא רק יעלומה, גם המשפחה שלה, זכות. יעלומה, זכות. נכון. יפה. אז יעלומה וזכות באו ותקנו את החלון ואת הקרמיקה? כן. אז אני אגיד למרות, ככה. למרות ששילמו לנו מס רכוש. זה. אני אגיד שמעגל כן. ראשון היה שיפוץ החלון והחלפת את הדלת לפלדלת. כן. מצאנו שרוב הדלתות של האנשים לא ננעלות בכלל. וואו. עכשיו על זה שאנשים איבדו את הביטחון בבית. וואו. אז זה באמת, הסבב הראשון של קיים היה החלפת הדלתות לפלדלת, והסבב השני זה החצר, לתת להם תחושה נעימה ביומיום. אדם פותח את המרפסת שלו, יוצא החוצה, מרגיש לא רק שנקי לו, מרגיש שמישהו היה פה בשבילו. ואני רוצה להגיד שזו זכות שלנו לעשות את הדבר הזה, שאפשרו לנו, ששוקי ועוד אנשים אפשרו לנו להכיר אותם מקרוב ולהיות חברים שלהם ביומיום. אנשים שעד לפני 7 באוקטובר לא ממש הכרנו אישית. והיום אנחנו ממש כמו משפחה, כל הקבוצה הזאת. 42 בתים, זה לא מעט בתים. וואו, ביום אחד, 127 מתנדבים הגיעו ועשו את השיפוץ הזה. כן. זה אומר שזה צביעה של כל הבתים. היו שם אנשים עיוורים, תיקון צנרת, ניקיון גינות. וואו. כל מה שאנשים רצו, כל מה שאנשים חלמו לעשות, ולא הצליחו לעשות את זה בעצמם. הסורגים האלה גם צבעו לנו. איזה יופי. מאוד, זה היה יותר חלוד וכל זה. שוקי, מה זה עשה לך? זה עשה לי טוב בלב. כן? זה מרגש אותי מאוד. והקדוש ברוך הוא ידע את מי לשלוח אליי. והוא יודע מי אני לא צריך לספר. האנשים פה בשכונה, רובם מכירים אותי טוב. ויודעים איזה לב יש לשוקי. אז הנה, תחזירו לך בחזרה. תחזירו לך לב חזק בחזרה, לב גדול בחזרה. ומה עם הפנים, כך לב האדם. מה שאתה מקרין זה מה שחזר אליך, שוקי. אני אוהב לעזור, אני אוהב לתת, אני אוהב לעשות לבן אדם שיהיה לו טוב. גם אחרי השביעי לעשירי, אני עזרתי לאנשים, יש איזו שכנה פה, שבאמת היא חודש ימים לא יצאה מהבית. לא יצאה מהבית. והלכתי בשמחה לגנות לה מהסופר והכל. שריך השם. לא מהכיש שלי, כן? מהכיש שלה. אבל היא כל הזמן מברכת אותי, ובזכות הברכה שלה, אני עומד על הרגליים. ברוך השם. שוקי מקסים, תודה, באמת תודה רבה. תודה להם. כל הכבוד. תמשיכו להיות קהילה מהממת כזאת, יעלומה, אשרייך על המיזם היפה הזה. בטח יהיו עוד יוזמות שלכם בעתיד, לא? אני מאמין. ברור, לגמרי. מה הפרויקט הבא? לאיפה זה הולך בפעם הבאה? אולי זה יהיה פחות פיזי, אולי זה יהיה יותר קהילתי, משהו שידבר על הרוח, אולי בית מדרש. נראה, יפה. אנחנו רוצים קצת עומק וקצת רוחניות. יפה מאוד, מקסים. כל הכבוד. תודה רבה שדיברתם. תודה שאתם פה, לא מובן מאליו בכלל שאתם פה, אצלנו, בשכונה. תודה רבה. אנחנו אופקים בלב שלנו. אופקים, אנחנו אוהבים את אופקים, והופענו הרבה פעמים בחיים שלנו באופקים, ועוד נחזור שוב לאופקים. תודה שדיברת איתנו הבוקר הזה. תודה רבה. תהיו בריאים ותודה רבה לכם. אמן, תהיה גם אתה בריא. תודה רבה.